יש לעדכן את הציבור בבשורה קשה וכואבת על אירוע שהתרחש מוקדם יותר היום. במהלך הקרבות בסג'אעיה, כוח צה"ל זיהה בשוגג 3 ישראלים חטופים כאיום. כתוצאה מכך, הכוח ירה לעברם והם נהרגו. לאחר הירי, במהלך סריקה ובדיקה, עלה חשד מיידי לגבי זהות ההרוגים, וגופותיהם הועברו במהירות לבדיקה בארץ, ושם זוהו החטופים. יותם חיים, זיכרונו לברכה, אשר נחטף מכפר עזה על ידי ארגון הטרור חמאס ב-7 באוקטובר. סאמר טלאלקה, זיכרונו לברכה, אשר נחטף מניר-עם על ידי ארגון הטרור חמאס ב-7 באוקטובר. וחטוף נוסף, שלבקשת משפחתו לא נציין את שמו. הודעה נמסרה למשפחותיהם על ידי נציגי צה"ל ומשטרת ישראל. זהו אירוע עצוב וכואב לכולנו, וצה"ל נושא באחריות לכל מה ש... אתם הקבינט נותנים את ההוראות, אתם הקבינט אחראים על מה שקורה. עסקה עכשיו! היינו בלוויות של 3 חטופים שרק היום התבשרנו על המוות של עוד 3 מהם. יש לכם כל כך הרבה כוח הקבינט, אבל אתם מבינים רק את הכוח הצבאי, אתם רוצים רק את התמונות הצבאיות. זה לא יעבוד לכם. לא נסכים לשתוק בזמן שעוד ועוד חטופים מתים בעזה. עסקה! אתם תנסו לטעון שמדובר בעניין של ימין ושמאל. לא מדובר כאן לא בימין ולא בשמאל, מדובר בכם ובאחריות שלכם על החיים של האזרחים שנמצאים עכשיו חטופים בעזה. אתם חייבים לעשות הכל, זה מגיע לנו, אנחנו דורשים את זה מכם, זה אחריות שלכם. תנו מתווה, תנו עסקה עכשיו! משפחות החטופים מבינות שהן חייבות להגביר, באמת להחריף את המאבק שלהן, ולכן ממש בשעה זו הן דנות מה הן עושות בעניין, ולכן אחת ההצעות שעומדות על הפרק היא שביתת רעב לא מוגבלת בזמן, שתחל מחר אחרי העצרת הגדולה במוצאי שבת. זה כרגע מה שעומד על הפרק, והן דורשות להיפגש עם קבינט המלחמה כמה שיותר מהר. במידה ולא, ככל הנראה מחר אחרי העצרת תיפתח שביתת הרעב. של החטופים החיים, והזמן שעובר יקטין את מספר החטופים החיים. את זה צריך להבין. אם את זה אנחנו מבינים. ואני אומר דבר אחרון, מדינת ישראל לא תהיה אותה מדינת ישראל אם יהיו לנו 130 רון ארדים. לא תהיה. זה יהיה משהו אחר. אמר רונן, ואני מסכים ב100%. יסתכלו עלינו ויגידו, רגע, זה מה שאתם שווים? תודה רבה. אני מדבר על הצעירים שלנו. גיורא?